אני ברוך השם זוכה להיות בהר הבית כל יום, להתפלל. כל יום? כל יום. כל יום? יושבים, לומדים שם תורה ומתפללים. איך, איך, איך אתה עושה? ברוך השם, זה התקדם, התקדמות השנה שזה אפשרי. אז אנחנו באים אנשים, הרבה אנחנו אומרים, תקשיבו, צריך לטפול, צריך להוריד נעלי אור, יש הלכות. אז ברוך השם, דווקא ההימצאות שלנו שם, דווקא ההימצאות שלנו שם זוכה למנוע מאנשים להיכשל בניסויים, ולא ההפך.